אני שמח להיות פה מהסיבה הפשוטה. וכמו שאמרתי למיכל בבוקר, אתם דור ההמשך, ואני חושב שהחובה שלנו זה לבוא, לפגוש אתכם, לתת לנו מהדברים שעשינו, גם את הדברים הטובים, גם הדברים הפחות טובים, וכל הצלחה יש לה גם ליד כישלון או אתגר אחר. יש פה מצגת, אבל המצגת זה רק התירוץ ורק הרקע. תרגישו חופשי בכל רגע לעצור, לשאול שאלות. אפשר גם שאלות עסקיות, גם שאלות אישיות. השעה וחצי הקרובות הן בשבילכם, אז בואו ותרוויחו אותם. כמה מילים ממקום אישי, מהרקע האישי. אז אני למעשה נולדתי בשטראוס. זה המקום עבודה הראשון שלי, לטוב ולרע, לטוב ולרע. אני 21 שנה בחברה, בן 46. למדתי במקביל, ופה זה סיפור אחר ככה מאוד אישי, כשהגעתי לשטראוס הייתי רק בשלבים שהשלמתי בגרות, וזה היה בגיל 25. ואז אמרו לי בחברה, אוקיי, אם אתה רוצה להתפתח ורוצה להתקדם פה בחברה, אז אתה צריך לצאת ללמוד. ואז יצאתי, למדתי על חשבון החברה, אבל לא על חשבון זמן העבודה. גם זה היה מסר נוסף. למדתי תואר ראשון ותואר שני במנהל עסקים. 7 שנים זה היה, והכל כמובן במקביל לעבודה מאוד מאוד אינטנסיבית בחברה. בחברה עברתי הרבה מאוד תפקידים, עם מכירות, לוגיסטיקה, שרשרת אספקה, הפצה, מנכ"ל המחלבות, אחרי זה במסגרת פיתוח מנהלים, ותראו את זה אחרי זה בקייס סטאדי שאני הולך להציג לכם פה, עברנו עם המשפחה לארצות הברית, חוויה שמומלצת לכל אחד. להקים למעשה את סברה, הפעילות של הסלטים שלנו בארצות הברית, כשהיה ברור גם לחברה וגם לי באופן אישי שחייבים לעשות תפקיד בחוץ לארץ, ללמוד שפה, תרבות, משהו אחר, שונה מהמקום החם והנעים פה במדינת ישראל. אחרי החוויה בארצות הברית חזרתי לארץ לנהל את שטראוס אליט ישראל, את הפעילות בגיאוגרפיית ישראל. ולפני 5 שנים בדיוק נכנסתי לתפקיד הנוכחי של הובלה של הארגון. אז זה ככה ב-60 שניות, וברשותכם נתחיל. יכולנו לספר לכם על 180 מיליון ליטר חלב שאנו מאבדים בשנה במחלבות שלנו, על 54 מיליון טבלאות שוקולד שאנו יוצקים מדי שנה, ועל כך ששטראוס ירקות טריים מהווה למעלה מ-40% משוק הירקות החתוכים בארץ. יכולנו לספר לכם שבכל דקה נלגמות יותר מ-60 אלף כוסות קפה של שטראוס קפה ברחבי העולם, שאנחנו החברה הרביעית בגודלה בעולם במונחים של רכש קפה ירוק, ושבכלל אנו מובילים את שוק הקפה הקלוי והתחון במרכז ובמזרח אירופה, ואפילו במעצמת הקפה העולמית ברזיל, שם אנו שותפים של האחים לימה. יכולנו גם לספר לכם שקבוצת שטראוס מגלה אחריות חברתית ומעורבות יוצאת דופן בקהילה ומובילה את התחום בישראל. יכולנו להתגאות בכך שאנחנו מעסיקים כ-14,000 עובדים ב-19 מדינות ברחבי תבל, מחציתם רק בישראל. בכך שהחברות המובילות בעולם בחרו להיות השותפות שלנו במגוון תחומי פעילות, ושאנו חברת המזון והמשקאות הגדולה בישראל. יכולנו לספר לכם שמדי שנה נמכרות 140 מיליון אריזות חומוס ברחבי העולם, ושאנו אחראים על 60% משוק הדבש בארץ. יכולנו לספר שמספר גביעי המילקי שנמכרים מדי חודש הוא 6 מיליון, שאנו המפרסם מספר 1 בישראל. ושמפעל הממתקים שלנו בנצרת מייצר 28 אלף טון מוצרים בשנה. יכולנו לספר לכם על 13 אלף נקודות מחירה ברחבי הארץ ועוד מאות אלפי נקודות בכל רחבי העולם. וכמובן יכולנו לספר על מחזור מחירות שנתי של יותר מ-8 מיליארד שקלים בשנה, שלמעלה ממחציתו מגיע מפעילותנו הבינלאומית. יכולנו לספר לכם שהיכולות הללו והתעוזה יוצאת הדופן שלנו אפשרו לנו להיכנס לתחום המים עם חדשנות טכנולוגית ולהקים חברה בינלאומית הפועלת במספר יבשות. יכולנו ויכולנו ויכולנו. אבל אנחנו בחרנו אחרת. בחרנו לספר לכם גם על כך שהתחלנו עם 2 פרות. ושאנחנו תמיד זוכרים את זה, ועל רגע אחד של תענוג מושלם שבשבילו כל זה קיים. בחרנו לספר לכם גם על טבע, על אכפתיות, על חזון ועל ערכים, וגם על הרצון שלנו להיות שונים ומאוחדים, ועל אהבה לבני אדם, ועל הרצון להעניק להם יותר.
בחרנו לספר לכם גם על להט, על מוטיבציה ועל המון רוח צוות ועל תחושה של בית. תעודת זהות שלנו של הקבוצה, אגב כל שנה אנחנו מעדכנים עוד פעילות, עוד אתגר, עוד כניסה למדינה, זה סרט שנושם וחי. עכשיו האתגר הוא של חן ממערכות מידע שהסרט לא ייפול תוך כדי המצגת, כי כל פעם הוא באמת הולך ומתארך כמו קו אונידין, אבל זה רק למאוד מבוגרים שבחדר. אגב, בבני ארגוני אצלנו אנחנו משנים ברזולוציות כאלה ואחרות, תלוי אם זה ברמת הקבוצה או ברמת החברות, כל שנתיים שלוש. כל שנתיים שלוש עושים שינוי מבני ארגוני, אנחנו מרוויחים בכך מספר דברים. אחד, שאנחנו מתאימים יותר ואקטואלים יותר, ומצד שני, אנחנו גם נותנים לאנשים שלנו הרבה מאוד גיוון. אם רוצים לשמור אנשים בארגון לאורך שנים, ואם אותי היו שואלים שהגעתי לשטראוס כמה שנים אני אהיה בחברה, בשום גלגול לא הייתי מדמיין לעצמי שאני אהיה כל כך הרבה זמן. בפועל אני מרגיש שעברתי הרבה חברות בתוך שטראוס, כי זה תפקידים שונים, החברה בכלל היא שונה לחלוטין ממה שאני זוכר אותה כשהצטרפתי. אבל בואו נתקדם. כל התורה של שטראוס בשקף אחד. עכשיו, זו תורה שהצטברה, תורה ניהולית כמובן, שהצטברה בעשרות שנים של ניהול וניסיון. חלק מפה זה גנרי, ועל מה שגנרי אני לא אשעמם אתכם. מה שלא גנרי וייחודי אלינו, אני אתן את הדגש. ופה יש לי שאלה אליכם. אם באים לאקדמיה ושואלים את המומחים לשיווק ואסטרטגיה, בדגש שיווק ואסטרטגיה, מה התשובה שתינתן לכמה שנים חברה צריכה לתכנן את התוכניות האסטרטגיות שלה? במהירות אפרופו המשתנה, בעולם המשתנה. צריכה 5 שנים? 3 שנים? כן? כל שנה? אוקיי. כל התשובות נכונות כרגיל. באסטרטגיה יש חברות שאמרו צריכים לעשות תכנון ארוך טווח, יש חברות שאני יכול להגיד לכם ביטלו את התהליך האסטרטגי ולמעשה מבצעות כל שנה תהליך של אסטרטגיה. אגב, יש הצלחות גם כאלה וגם כאלה, או הצלחות, הכל תופס. אנחנו אימצנו לעצמנו תזה מאוד, מאוד קיצונית, ואני אסביר אותה. אגב, בגלל שקופים מקור פה, יש פה מזגן, לא? שלא תצאו חולים לחג הפסח, חלילה. אז אני ממשיך. אנחנו לקחנו את הנושא של התכנון האסטרטגי לקיצון. לקחנו את הנושא הזה לקיצון, ושאני מתכוון לקיצון, יש אצלנו תהליך שאנחנו קוראים לו visionary goal, visionary goal, זה יותר נכון, יעדים חזוניים. מה זאת הסיסמה הזאת של יעדים חזוניים? זה תהליך שבו אנחנו מסתכלים 10 שנים קדימה ומתכננים את החברה 10 שנים קדימה. אני עוד שנייה חוזר לזה. בואו נלך אבל לכל המשפח הזה, לכל הפאנל. יש לנו חזון לקבוצה, יש לנו ערכים ויש לנו ייעוד של הקבוצה. כל 3 החלקים האלה, שאני מעריך שהיום כל חברה נורמטיבית יש לה חזון וערכים, כל ארגון, פה אני לא הולך להתעכב. זה אבל מבחינתנו נשאר בהכרזה לנצח, זה לא משהו שאנחנו נוגעים בו ומשנים את הערכים, זה משהו שנשאר שנים קדימה. לעומת זאת, יש את התהליכים האלה שהם תהליכים שהם כל הזמן נושמים ומשתנים, יעדים חזוניים שנגיע אליהם עוד דקה, זהות התאגידית, וזהות התאגידית מבחינתנו זה כל ההסתכלות השיווקית, אבל לאו דווקא שבאים למותג מילקי או פרה או סנטה קלרה בברזיל, אלא הסתכלות כוללת על כל הפורטפוליו שלנו, מהמותגים, אבל עם האנשים. התרבות שלנו, הדרך שבה אנחנו עובדים, בעצם ה-DNA של הקבוצה. וזה פרק שלם שנקרא Corporate Identity, אסטרטגיה קונבנציונלית, אין לי מה להוסיף, ותקציב לתוכניות עבודה. יש לנו בחברה עשרות אלפי סעיפים תקציביים, עשרות אלפי סעיפים תקציביים. אין משהו שזז בקבוצה שלא מנוהל כתקציב עם בקרה ושליטה מאוד מאוד מדויקת. P&L, דוחות רווח והפסד, מסיבות גם של מבנה ארגוני, גם של שותפים וגם של אופטימיזציית מס,
יש לנו מאות דוחות רווח והפסד חטפיים, זאת אומרת, ברשם החברות במדינה זו או אחרת, מה שיוצר עוד מורכבות ברמת הקבוצה. אבל החלק המעניין, ופה המקום שבכיף לספר לכם, זה הנושא של ה-Visionary Goals. מה זה התהליך הזה? אנחנו הבנו שמכיוון שעולם כל כך משתנה וכל כך משתגע, ובטוח שאתם עוברים את כל ההרצאות, ובטח החבר'ה פה הצעירים שכבר נולדו לתוך עולם המחשב, הם לא דור הביניים לענייני הדיגיטל והאייפדים וכו', זו מהפכה מטורפת. המפה הגנטית, מישהו יודע מתי הומצאה המפה הגנטית או פענוח המפה הגנטית האישית שלנו, אנחנו, של האנשים, לפני כמה שנים, מישהו יכול לנחש? כעשר שנים. אתם יודעים כמה עלתה הפענוח מפה הגנטית אם בן אדם רצה לקבל את הניתוח של עצמו לדעת מה הסיפור שלו? כמה כסף זה עלה? מיליוני דולרים, כמה זה עולה היום? מאות דולרים בודדים. לאן אני מכוון? כל עולם המזון, כל ענף המזון בכלל, הולך לקבל טרנספורמציה מטורפת בשנים קדימה. אנשים יקבלו את המזון בטיילור מייד, זה יהיה אישי שלהם, ולא הספרים של כן בשר, לא בשר, כן חלב, לא חלב, מבלי לזלזל בתיאוריות האלה ובספרים שנכתבים. בסופו של דבר, כל אחד ואחד מאיתנו צריך את המזון האישי שלו, כי כל אחד מאיתנו יש לו חוזקות וחולשות פיזיולוגיות. זו דוגמה אחת. דוגמה נוספת, שיווק. הרייטינג בטלוויזיה הולך וצונח כל הזמן. אגב, הנתונים לטעמנו גם לא נכונים, כי אנשים כל היום עם ה-VOD והקלטות, וכשיש הפסקת פרסומות הולכים, שותים קפה, הולכים לשירותים, כל אחד עושה מה שבא לו, אבל כנראה את הטלוויזיה רואים פחות בפרסומות. כן, וכל עולם השיווק והדרך בכלל לדבר עם הצרכן תלך למקומות משמעותיים אחרים, אחד על אחד, ואופם כל עולם הקהילת הדיגיטל שפה אמיתי, אין לי מה לחדש לכם, אתם מכירים וחיים את זה מצוין. יעדים חזוניים, ההנהלה יוצאת כל עשר שנים, זה תהליך שאנחנו מבצעים אותו כל עשר שנים, יוצאת לחיק הטבע, זה תהליך שנמשך שנה, כמובן, לא שנת שבתון, אלא כל חודשיים שלושה, יוצאים ליומיים שלושה, נפרדים מהמשפחה, מהילדים ובעיקר מהסלולר, ועושים צוותי חשיבה עם הרבה מאוד עתידנות קדימה, שתמיד מלווה אותנו חברת אסטרטגיה מהטובות בעולם, מקינזי וכיוצא בזה. אנחנו נפרדים מצ'ק של מיליון דולר, אנחנו כועסים כי אנחנו אומרים שזה בזבוז, וחוזרים על זה פעם אחר פעם כי זה מצדיק את עצמו. ואת אותו תהליך שאנחנו עושים, אנחנו מסיימים אותו עם הפקה של סרט פנימי בתוך החברה. ולמה סרט? כי גילינו שכשמסיימים תהליך אסטרטגיה ורושמים, כותבים ספר עם מאות עמודים ומכניסים אותו לכספת, אם לא רוצים שהמתחרים ידעו, או במקרה הפחות מורכב בספרייה, הוא מעלה אבק ואף אחד לא עושה עם זה שום דבר. ולכן אנחנו עושים סרט שאז רואים את זה בצורה מאוד חיה, למה התכוונו, ואופם, השורה התחתונה של התהליך הזה, איך הקבוצה תיראה עשר שנים קדימה. זה הסרט, זה התהליך, זה הכוכב צפון שלנו. וממנו אנחנו גוזרים אחרי זה תוכנית של אסטרטגיה ותוכניות עבודה מפורטות ברמה של שבועות וימים אפילו, שבועות בוודאות, של מה עושים באיזה שבוע, ואופם, לא רק שיווק, בכלל. ופה אני אשתף אתכם בסרט שהפקנו ב-2001, שזה התאריך שבו סיימנו את ה-Visionary Goals של שנת 2000, שבו אמרנו איך שטראוס תיראה ב-2010-2011, עשר שנים קדימה. הסרט מתאר, סרט פיקטיבי כמובן, מתאר יום ביומה של רוני, רוני זו מנהלת, אגב לא בכדי רוני, לא בכדי מנהלת אישה, גם זה בא מתוך יעדים שלקחנו לעצמנו בקבוצה, שחיה בארצות הברית, עברה לרילוקיישן. אני תוך כדי הסרט יקשקש ויחפור לכם במה קרה ולא קרה, אבל הסרט הזה פשוט אמור להראות איך שטראוס תראה עשר שנים קדימה, ומכיוון ש-2010 כבר מזמן מאחורינו, אז יש פה הוכחה ניצחת שהשיטה עובדת, ואני יכול להגיד לכם כ-80% ממה שתכננו קרה בפועל. בואו נראה את זה.
קודם כל הלוגו הישן, פה שלי. Just a perfect day. Drink sangria in the park and then later when it gets dark. מזון פונקציונלי, פרואקטיבי, פרוביוטי, שהיה אבל לקיחת צעד קדימה משמעותית. כמו שאמרתי, רילוקיישן בארצות הברית לא היינו בכלל. שטראוס לא הייתה, חוץ משלוש מדינות במזרח אירופה, לא היינו בחול. מקס ברנר לקחנו לארצות הברית. מכוניות אלקטרוניות, חשמליות, תחשבו על זה, מה קרה, לא קרה, אפרופו. מים, סימנו את המים כקטגוריה שמעניינת אותנו, נכנסנו למים הרבה שנים אחרי זה. סימנו את סין כמדינת מטרה מבלי שידענו מה נעשה בה. הגענו לשם עם המים, אבל אז לא ידענו. פה טעינו, יש לנו מנכ"לית סינית, לא מנכ"ל סיני, סין. כל תהליכי ה-HR, תהליכי גיוס, פידבק 360 מעלות, כל עולם הדיגיטל, הגרופונים, מבצעים וכו', עוד פעם, זה לא היה קיים. אומנם זה לא הרבה שנים אחורה, זה לא היה קיים. חדרי חדשנות ורעיונות ופיתוח יצירתיות בתוך החברה על כל חלקיה. תכננו לבנות בית באירופה, בית לפיתוח מנהלים ומנהיגות, לא עשינו את זה, טוב שככה אגב. חיבור לאקדמיה, מדענים, המצאות, סטארט-אפים, אני אדבר על זה אחרי זה. אוכל לתינוקות, לא נכנסנו לקטגוריה, רוסים נכנסו ולקחו לנו את החברה, ולקחו לנו את העסקה. הפכנו לחברה ציבורית. כל הכאב ראש שמסביב, אבל אנחנו ציבוריים. ירקות טריים, חתוכים, נכנסנו לקטגוריה הזאת. כל הנושא של מעורבות חברתית, תרומה לקהילה, זה תמיד היה, תמיד יהיה כמובן. דרום אמריקה, סימנו את היבשת הדרומית. ניהול משברים, כל יום בערך. משלוחים ישירים לבתים, התחלנו גם עם זה. כל סיפור החומוס, עוד מעט נספר עליו, סיפור מרתק. ברזיל, סימנו כמטרה, נכנסנו לברזיל. בקיצר זה עובד. זה לא להפריע, לשאול, בטח. כן, כן. גילינו, ואני אומר את זה להפתעתנו במוצעת השנים, שכמה שאנחנו מתכננים והתוכניות מסודרות ככל הניתן. עוד פעם, אגב, אני משפט לפני זה, מישהו קרא את הספר מטוב למצוין, Good to Great, חובה. כל מי שבא, יושב בכיסאות שלכם, תקראו את הספר הזה. למה אני מזכיר את זה? כי אני מעריך שאנחנו חברה טובה, אנחנו לא חברה מצוינת. ואני לא אומר את זה ממקום של צניות. כמות הפערים שיש אצלנו בחברה, וכמות הדברים שצריכים לשפר, ושלא עובדים טוב, ואי הצלחות, ואפשר לראות חצי כוס ריקה כל רגע נתון. עדיף לבוא מהחצי כוס המלאה, כי זה נותן מוטיבציה לסגור פערים. אבל אם אני הולך למקום של ניהול משברים, חברה שהיא כל כך דינמית, ופרוסה בכ-25 מדינות בעולם, אנחנו כבר כמעט 15,000 עובדים ברחבי הגלובוס, אין יום לצערנו הרב שאין או תאונות במפעלים, תאונות עבודה, או תאונות דרכים,
או מקום של להבדיל רגולציה, או להבדיל מקום של מוצר שיוצא והוא לא טוב לשוק, ואנחנו עושים ריקול ומחזירים אותו. בסופו של דבר אנחנו מזון, ובמזון זה לא סטרילי. זאת אומרת, כל ייצור המזון מצריך טכנולוגיה מאוד מאוד מתקדמת, ולכן כל הזמן, ממקומות אופם של מחאה, רגולציה, כתבה כזו או אחרת בעיתון, ואופם, אל תבואו רק מהמקום של ישראל, אלא גם הסתכלות גלובלית, ופה אין ברירה, כמה שאנחנו מנסים להיות פרואקטיביים, יש לנו גם את ההתנהלות ואת התהליכים של ניהול משברים. אגב, תהליך בפני עצמו, בנינו ממש מתודה, שאיך ממפה סיכונים, תוכניות מגבירה, איך לטפל בכל אחד, כל אחד מהסיכונים שמיפינו, וכו' וכו'. אז זה ככה במילה אחת בהקשר הזה. מסר, לפני שככה נזרום קדימה, טיפונת לאסטרטגיה, אני ממליץ לכל אחד ואחד מכם לעשות תהליך כזה גם על עצמו, באופן אישי. אם חברה יודעת לעשות תהליכים של איפה היא תהיה עוד 10 שנים קדימה, אתם בגיל המתאים לבוא ולעשות את החזון האישי. עכשיו עוד פעם, בפרופורציה הנכונה, אני לא פה באיזה שיחת קואוצ'ינג ועתידנות, ממש ממש לא, אלא מקום של איך הולכים קדימה, ואני יכול להגיד לכם שכשקמים בבוקר ורואים את הכוכב הצפון הזה כמו סרט כזה, זה לוקח את כל הארגון ומכוון אותו לאנרגיה בלתי רגילה. אבי, זה הפתעה, אין לי חלוקת קשב פשוט. כל מה שאמרתי, עכשיו אני מתחיל מההתחלה. וכשלוקחים תהליכים כאלה, אפלה ופלה, 70-80% מהם קוראים הלכה למעשה, וזו בדוגמה הזאת. עכשיו בואו נזוז קדימה. שטראוס ישראל, ברשותכם, אני אדלג, כי פה אין לי מה לחדש לכם. רק במילה אחת, אנחנו בהרבה קטגוריות, צמיחה חד ספרתית כמדינה בכלל, בענף המזון ובכלל, הכלכלה צומחת חד ספרתי, בטח שזה לא מקומות הצמיחה ששטראוס רואה לעצמה, אז כן, אנחנו רוצים לקחת מרקט שייר, רוצים להיות טובים, להיות חזקים, להיות רווחיים, ולמרות שאני יודע שהמילה רווחיות הפכה למילת גנאי, אם אנחנו לא נהיה רווחיים, אנחנו לא נהיה. חברה שלא מרוויחה, שלא צומחת, היא חברה שלאור הזמן תיעלם. ובהיבט הזה אנחנו מבינים שאנחנו צריכים לצמוח חזק מאוד, ואם הצמיחה לא יכולה לבוא מישראל, או בישראל זה צמיחה מינורית, אז אנחנו מבינים שצריכים לצאת לעולם. החברה הראשונה שהוצאנו לחוץ לארץ זה הקפה. ופה יש לי כמה שאלות זריזות. מי שפוגע, סוף שבוע בשטראוס, במחסן גלידה, מינוס 40. עולם הקפה. מה המחזור של הקפה בעולם? מחזור שהצרכנים, סך הצרכנים, לא שטראוס. כמה? תעלו. לא, אז זהו, קודם כל בדולרים, בואו נדבר בדולרים. 100 מיליארד דולר, זה מחזור הקפה העולמי. קטגוריה ענקית, שמרנית משהו, לפני שבאו נספרסו ודי הפכו לנו את העולם, עכשיו גרין מאונטן, מכונות אחרות בארצות הברית, חברה גם כן מאוד מצליחה. שטראוס ניתחה את הקפה, ואמרה יש הזדמנות. ופה עוד מסר או אינפוט שאני מחבר אתכם. אם אסטרטגיה לא יודעים להסביר בארבעה משפטים ובשקף אחד, אצלנו, בואו פעם, הכל קחו את זה מהידע שלנו, אני לא נותן פה שום אקסיומות, כל אחד שיבנה את התיאוריות שלו או את תפיסות החיים שלו. אנחנו רואים שאם אסטרטגיה אי אפשר לשים אותה בשקף אחד ולהסביר אותה בכמה משפטים, זו לא אסטרטגיה. כמובן שמאחורי אותו שקף יש ספרים שלמים ותוכניות ופירוט עם כל הרבדים הנדרשים. האסטרטגיה שלנו בקפה היא מאוד מאוד פשוטה. אבל לפני שאני אשים את השקף הבא, עוד שאלה. בין קפה נמס לקפה שחור. זה לא השפה המקצועית, אבל בשפת החבר'ה. בין נמס לשחור. מה החלוקה באחוזים? ולמי? 30-70. רגע, בארץ השאלה? עולמי. עולמי. קודם כל 30-70 זה נכון. למי? לנמס או לקפה השחור? 70 לשחור, אתם אומרים. לא. אז קודם כל, היה לה הפסד סוף שבוע בשטראוס. איך קוראים לך? מאיה. מאיה, אז מאיה זכתה.
עולמי, 70% זה קפה roast and ground, הקלוי והטחון. 25-30% זה האינסטנט, הקפה הנמס. עכשיו, בכל אחד יש את הסוגים למיניהם. אבל מי שלא יודע שבמקש קפוצ'ינו בארומה, קפוצ'ינו בארומה זה קפה שחור. זה שיש חלב זה יופי, זה שזה בטעם של קפה נמס זה יופי, קפוצ'ינו בארומה זה קפה אספרסו, קפה שחור. אבל למה שאלתי את זה? כי זה מוביל אותנו צעד קדימה. הבנו שיש לנו הזדמנות ענקית. ומה ההזדמנות ענקית? 30% של הקפה הנמס מוחזק על ידי שתי חברות ענקיות, נסטלה וקראפט, אגב זה כבר לא קראפט, זה מונדלז, פיצלו את החברה, הן שולטות בקפה הנמס עם ג'ייקובס, טסטר צ'וייס, הבנו ששם גדול עלינו בלתי אפשרי. אמרנו, אוקיי, בואו נראה מה קורה בקפה השחור, ואז להפתעתנו הרבה בלימוד וניתוח אסטרטגי, גילינו שאין מותגים שמחוצים מדינות. אם אתם הולכים ורואים את טסטר צ'וייס בכל העולם, בכל הסופרים, תחפשו קפה שחור שנמצא אותו מותג מעבר למדינה אחת, לא תמצאו. ואז אמרנו, אסטרטגיית הקפה, נכנסים למדינות מתפתחות, אך ורק לקטגוריית השחור, קונים חברה מספר 1-2 לוקלית, פועלים לוקלית, וזו הדרך שלנו. ושימו לב, מ-91, עוד מדינה ועוד מדינה ועוד מדינה, ואיפה שהמדינות חוזרות עוד פעם, זה רכישות נוספות שעשינו, ובשורה התחתונה אנחנו היום מקום רביעי, חמישי, מכל עולם הקפה, קטגוריית הקפה העולמית, ופה אתם רואים את הדראפט, וזה מתוך עוד פעם, אותה אסטרטגיה משנת 91, ופה שקף אחד ככה, שזה קייס סטאדי בפני עצמו, ברזיל. כשהחברה הלכה לברזיל, אז התחילו כל הבדיחות של אוקיי, קרח לאסקימוסים, קפה לברזילאים, איפה חברה ישראלית תלך לברזיל לסוף העולם ותתחיל למכור קפה. אז אני יכול להגיד לכם ששש שנים כמעט ולא הצלחנו לעשות שם שום דבר, הפסדנו המון כסף, אני מדבר המון, זה עשרות מיליוני שקלים, אבל ידענו שיש לנו שם הזדמנות נהדרת לעשות קונסולידציה של השוק, לקנות חברות עם מותגים מקומיים ופשוט לגדול, ובנוסף לכך קיימנו שש שנים מסע ומתן עם שלושה אחים ברזילאים, הם היו הבעלים של סנטה קלרה, אנחנו קנינו את טרס קולסואס, שזה שלוש לבבות, ואחרי שש שנים מזגנו את החברות, הקמנו עוד שותפות 50-50, ושימו לב מה קרה, מ-2006 פשוט טיל, בליסטי מבחינת המחירות והמרקט שלו, לפני שנתיים הפכנו להיות מספר אחד בברזיל עם 21% נתח שוק, אנחנו מובילים את השוק הברזילאי בקפה. אגב, גם נמס וגם שחור, בברזיל אגב ספציפית השחור שם הוא 96%, זה מדינה של קפה שחור. כן, והם גם המגדלים השניים בעולם של הקפה הירוק, אתה צודק. אבל העסק הזה שלנו הוא ללא קשר לנושא המגדלים, הוא נפרד. ופה עוד פעם, חברה שכבר הגיעה בשנה החולפת לכמעט מיליארד דולר מחירות, רק קפה ורק שחור ורק בברזיל, עוד סיפור מעניין. מה עשיתם כדי להביא לשינוי? לא הבאנו שינוי, פשוט מיפינו את השוק בברזיל וגילינו שיש כ-2,500 חברות קפה. כל אחת מהן מחזיקה פרומיל, ברמה של עיר, ברמה של פרובינציה, והבנו שאם נתחיל לקנות אחת אחרי השנייה, ופשוט נעשה קונסולידציה לשוק הברזילאי, נקבל יתרון שבגודל, נעשה מיזוג של מותגים, במצטבר יש לנו שם מעל 30 מותגים, צמצמנו אותם ל-15, ואנחנו הולכים לצמצם אותם ל-5, מסיבות אופה כלכליות. אז היום יש כבר מעטות, לנו יש למשל את דון קפה שהוא גם בסרביה, גם בקרואטיה וגם ברומניה, אבל זה ממש בקטנה, זאת אומרת השוק הזה עדיין הוא מאוד מאוד לוקלי, עם מותגים לוקליים. כן, מאיה? יש שאלה, פשוט לפי מה שאתה אומר, אז בשביל להצליח בארץ צריך להיות שחור כסף ולקנות את המתחרים. נכנסים לשוק, קונים את כולם מה שאין. ואז אתם מובילים לשוק. אני שואלת את זה באמת, אני אומרת איזה שאיפה, אם את חברה קטנה או מישהו מתחיל, או זה פשוט מיליון
שאלה מצוינת, אני נותן את הקייס סטאדי של סברה, ואת תתני לבד את התשובה בסוף הקייס סטאדי. זה לגופו של עניין, אבל בואו נבין אם זה נכון או לא נכון האמירה הזאת של מה היא אומרת. אוקיי, נבנה את השאלה, או את התשובה לשאלה. חומוס, קמה חברה בבוקר, ופה שאלה מאוד פשוטה, אז נגיד בקפה אתם פחות מבינים או לא אמורים להבין. בחומוס כולנו גדלנו על חומוס. ויש לי פה שאלה אחת ויחידה, אפרופו שיווק, אפרופו תובנות צרכניות. מה התובנה הצרכנית, השיווקית, שלקח לנו, תאמינו או לא, אבל אנחנו כנראה לא כאלה חכמים ולא כאלה מהירים, לקח לנו 3 שנים להגיע לתובנה שעוד מעט אתם תגלו אותה, אני מקווה, שנתנה לנו את הביטחון העצמי לקחת את המוצר כמו חומוס, וללכת בהפוך לקפה, קטגוריה שהיא לא מוכרת, למדינה הכי גדולה בעולם, הכלכלית הכי גדולה בעולם, לא בחומוס, אבל בשאר, ארצות הברית, עם המוצר הזה. תתחילו לזרוק. למה חומוס ארצות הברית? אז בואו רגע ארצות הברית, למה חומוס חול? אין בו חומוס. מוצר בריא. זרקו. אגב, הכל נכון, כנראה, אבל אני מוביל אתכם לפאנצ'ליין. סליחה? יהודים בארצות הברית. תיירים שרואים פה את המוצר. עוד. ים תיכוני. עוד. אגב, עד עכשיו הכל נכון, אבל זו לא התשובה והידיעה. יש פה מישהו שלא נולד בארץ? לא להתבייש. אתם אכלתם חומוס לפני שעליתם למדינת ישראל? כן. חומוס, אכלתם. כן. יש פה מישהו שעלה מברית המועצות לשעבר? אכלתם חומוס לפני ישראל? לא. תודה שאתם עוזרים לי. נתון שגילינו, ואופם, זה האמנות בשיווק, אני חושב שזה, בסוף שיווק זה פשוט, זה רק להגיע לתשובות הנכונות. זה לא תילחץ. אנחנו גילינו במחקר בשנת 2001-2002 שצריכת החומוס פר קפיטה במדינת ישראל לצברים, לעולים חדשים, לאשכנזים, לספרדים, יהודים, ערבים, נוצרים, הצריכה פר קפיטה הממוצעת שווה. זה נתון מטורף, שווה. הווה אומר, אם אני נולדתי במצרים או בארץ וההורים שלי עלו ממצרים או מסוריה או ממרוקו וגדלתי בבית על חומוס, או אם נולדתי בברית המועצות ומעולם לא טעמתי חומוס ואני מגיע לארץ ועם המשפחה שלי חווה פעם ראשונה מה זה המוצר הזה, חולפות כמה שנים ואותו עולה חדש מרוסיה, עוד פעם, הכל בממוצע, יש אחד שכן אוהב לא אוהב, אבל בממוצע אוכל את אותו כמות חומוס ברמה שנתית, כמו מישהו שגדל, ינק חומוס מבית אמו. זה נתון שכשאנחנו גילינו אותו, אמרנו, יש פה הזדמנות ענקית לצאת לחוץ לארץ, כי יש כנראה משהו במוצר שאגב אנחנו לא יודעים מה ומה הקסם הזה, שמי שתואם אותו פעם, פעמיים, שלוש, פשוט מתחיל לאהוב את החומוס. ואז יצאנו לארצות הברית, ואז אני שואל את השאלה הבאה, כי מישהו פה אמר, יש יהודים בארצות הברית, מפגשים אחרים אומרים, יש גם ערבים, מוסלמים, זה נכון שיודעים מה זה חומוס, יש ישראלים, יש את מוישה זובלות. אבל בואו אני אפתיע אתכם עוד פעם. בשנת 2003, איזה אחוז מכל אוכלוסיית ארצות הברית, במדגם מייצג של מין הצמח, שמע על המילה, על המוצר חומוס? לא אכל, שמע על המילה חומוס. כמה? מכל ארצות הברית. מאי, את מחזירה את הסוף שבוע וחזרה. 2% שמעו על המילה חומוס. אגב, תורידו חצי, כי בדרך כלל אנשים הצעירים גם ממקום של כבוד או לא להתבייש, אז שואלים מה שאומרים, יודעים מה זה. אבל אם זה 1% או 2% זה לא משנה. במילים פשוטות בארצות הברית, עם כל הכבוד לישראלים ולערבים וליהודים, לא שמעו מה זה חומוס, עוד פעם מדבר 12-13 שנה אחורה. לא יודע, לא שאלנו.
אנחנו מוכרים גם, מוכרים תחינה, אבל זה בקטנה, אגב, גם בארץ. הפרופורציה בחומוס לתחינה היא גדולה. שימו לב, נכנסנו לפעילות בארצות הברית, פה המספרים הם בדולרים, במיליוני דולרים. סיפור מטורף, ופה אני יכול להגיד לכם מהחוויה האישית, ופה אני מנסה לענות טיפה לשאלה שלך. כשהגענו לארצות הברית, קנינו חברה ב$8 מיליון, אגב, מה זה חברה? זה היה מטבחון עם כמה סירים נחמדים שבישלו חומוס, אמיתי. ב$8 מיליון, כן, שזה מצד אחד כסף קטן, החברה אגב לא הרוויחה, גם לא הפסידה. ומאותו רגע, כל ההון העצמי של החברה היה מקומי של סברה, זאת אומרת, לא הייתה לא הלוואה ולא הלוואת בעלים, זאת אומרת, החברה הייתה צריכה לצמוח, לגדול ולהרוויח ולממן את כל הצמיחה שאתם רואים קדימה. ופה אני יכול להגיד לכם, חברת שטראוס, מכיוון שיש לנו בכל מקום שותפים, לא יכולים להעביר מכיס לכיס, לא יכולים לקחת מכיס לכיס. מה שיכולים לקחת ברמה של חברה, יכולים לקחת הלוואה. ולכן אותה אקסיומה שהיא יכולה להיות נכונה לחברות גדולות ועשירות שבאים, שמים מספרים, סכומי עתק כמו פייסבוק וגוגל וכיוצא בזה, בעולם המזון זה די נדיר, אתה צריך לבנות את העסק כי אנחנו לא סטארט-אפ, אנחנו בסוף מזון, מוכרים אוכל וצריכים להרוויח. ופה בסיפור של סבא אני יכול להגיד לכם שמרווח אפס בהתחלה, אנחנו אחרי שנתיים הפכנו למובילי השוק והתחלנו להרוויח יפה מאוד, מה שנתן לנו כסף להיכנס ולפרוץ לכל ארצות הברית, אגב בלי קמפיינים, בלי טלוויזיה, בלי אנשי שיווק, לא היו לנו אנשי שיווק בסברה, לא היו לנו אנשי משאבי אנוש בסברה, כל מה שהיה לנו זה בחור ישראלי בשם גיא ניר, שניהל את המפעל והוציא שם חומוס ללא קפסיטי, עבד עם הצוות סביב השעון, וגייסנו מנהל מחירות, ג'ון נגקן, בחור שאמרנו מביאים אותו מה-NBA, הוא ניהל חברה פי 20 בגודל מחירות שלה, אמרנו אנחנו צריכים את מנהל המחירות המצטיין בארצות הברית, שילמנו לו הרבה כסף, אגב הוא עדיין בחברה, עושה עבודה בלתי רגילה, ולמעשה הוא עם הצוות של המחירות חדרו לשוק האמריקאי, גיא וצוות התפעול ייצרו חומוס סביב השעון בצורה מטורפת, ופשוט פרצנו לכל המדינות, כל הסופרים בארצות הברית, סופר אחרי סופר אחרי סופר. עכשיו, במדינה שיודעים מה זה חומוס, הדרך היחידה זה לתת טעימות, לחלק פליירים בנקודת המחירה. קנינו, וזה כבר היה 3 שנים אחרי זה, קנינו 5 טריילרים ענקיים. ויצאנו לערים, לקניונים הגדולים, וחילקנו מאות אלפי דוגמאות, ופליירים והסברים שיתאמו ויתאמו ויתאמו ויתאמו, כי הבנו שאתה יכול לדבר על חומוס ולעשות אחלה קמפיין שבעולם, זה מוצר שצריכים לטעום אותו כמה פעמים כדי להידבק במחלה. ופה זה צילום לא של הכור האטומי, זה צילום של המפעל שבנינו כמה שנים אחרי זה בהשקעה של $80 מיליון, וכמו שאמרתי, בעון עצמי מהרווחים הפנימיים של החברה, בנינו אותו בווירג'יניה. מישהו יכול לנחש כמה אנשים צריכים בתוך המפעל הזה כדי להפעיל אותו? וזה מפלצת. 40. 20 איש. 20 איש. כמה אנחנו מעסיקים שם? קרוב ל-300. למה? קיבלנו הטבות ממושל וירג'יניה כדי להעסיק עובדים, אבל המפעל עצמו, אפשר להפעיל אותו עם 20 אנשים בלבד, ואני אפתיע אתכם פעם שנייה, אפשר גם להפעיל אותו מהארץ. ממוחשב לחלוטין, כל המכונות, כל ERP, SAP, כל התהליכים שם עם רובוטים, מי שנכנס למפעל הזה, ואני יכול לספר לכם שמיכאל שטראוס, שאוהב מפעלים, מבין במפעלים, במכונות, בתעשייה, הוא תעשיין ברמה איבריו, הגענו לשם לטקס הפתיחה, דמעות ירדו לו. אמרתי לו, מיכאל, מה קרה? הוא מאוד התרגש, ומיכאל הוא לא אחד שמתרגש מכל דבר. הוא אמר שני דברים. אחד, אם ההורים שלי היקים היו יודעים שאנחנו מוכרים חומוס לאמריקאים, הם עכשיו היו עושים סלטות בקבר. ומיכאל, בעוד שבועיים, בן 80, חוגג 80. ההורים שלו שהקימו את החברה ב-1936. אז הוא אמר, זה דבר ראשון. דבר שני, הוא אומר לי, גדי, זה לא אישי, אבל פה אין מפעל, זה לא מפעל. מה זאת אומרת, זה לא מפעל?
אומר, פה זה רק אינסטלציה, לא רואים פה כלום. אין מוצרים, לא רואים כלום, אמיתי. זה הכל צינורות וצינורות ומחלים ומחשבים ומסכים, וזה נראה כמו איזה נאסה. ובסופו של דבר, זה מה יוצא בסוף, אז נכנס שקים של חומוס, עובר את התהליך ובסוף יוצא מוצר מוגמר. וזה הסיפור של סברה ככה באמת בכמה דקות מהירות. אגב, לימים הכנסנו שותפים. פפסיקו, שגם שותפים שלנו פה בארץ, כי אמרנו, אנחנו רוצים לפרוץ לעולם. הבנו שאין לנו יכולות ניהוליות, עוד פעם לא כספיות, גם כספיות, אבל לפני כספיות, שאין לנו יכולת ניהולית לפרוץ לעולם במהירות. כי כל מדינה זה להקים חברה ולהקים אנשים ולגייס את האנשים וכו' וכו'. הבנו שזה גדול עלינו. או שנוכל לעשות את זה, אבל זה ייקח המון שנים. ואז חברנו ויצרנו עוד שותפות של 50-50 עם פפסיקו, חברת ענק, ואיתה עכשיו אנחנו לוקחים את הפעילות הזאת למדינות נוספות, אז נכנסנו לקנדה, מקסיקו, אוסטרליה, ויש לנו כבר תוכניות מאוד מתוכננות, מאוד מדויקות עם תאריכים למדינות נוספות שניכנס אליהן בהמשך. ופה אתם רואים עוד דוגמה של עולם חומוס סלטים, הפוך לחלוטין מאסטרטגיית הקפה. כל מה שאמרתי בקפה פה זה בדיוק ההפך, וזה עוד פעם בא עם חשיבה של חברה ישראלית שמבינה שצריכה לעשות את זה אחרת. בכלל, להיות מתוחכמים, אסטרטגיה זה המון המון תחכום, המון יצירתיות, כי ללכת ראש בראש עם מתחרים, אין לנו סיכוי, אנחנו חברה קטנה. אל תתרשמו מכל הסרטים ומחזורים וכו'. אנחנו חברה קטנה. חברה שלנו 2.5 מיליארד דולר, תאמינו לי, מול כל המאנסטרים בחוץ לארץ של 40, 50, 70, 80 מיליארד, זה לא רק מהמחזור. זה טכנולוגיות, יכולות, זו משימה מאוד מאוד מורכבת, ולכן צריך לעשות את זה אחרת. כן, יש קמפיין אחד. What's this? It's Sabra hummus. Try some. It's really good. Mm-hmm. We got our Sabra. Beautiful sunset. It's like our own Mediterranean vacation. Mom, yes. I thought your parents were in the Mediterranean. Is that my mug? What mug? Taste the Mediterranean without leaving home. Discover smooth, delicious Sabra hummus. Okay. אגב, זה לקח לנו איזה 6 שנים. שש שנים עד שהעלינו את הקמפיין, כי גם לא היה כסף וגם עוד פעם זה לא היה אפקטיבי. והעלינו אותו אגב בבוסטון. ולמה בבוסטון? בוסטון, בוסטון, מה יש בבוסטון? לא היהודית, הקהילה הערבית. זו העיר עם הצריכת חומוס הגדולה ביותר בארצות הברית. אופם, הכל פר קפיטה, אנחנו עושים תמיד חישובים, לא רק בגודל האבסולוטי, אלא כמה משפחות צורכות וכו'. ופה העלינו את הקמפיין, אבל הרבה שנים אחרי זה, כשכבר התחיל להיות לנו כסף, ובשנה האחרונה, לפני כמה שבועות, לקחנו ספונסר שיפ על הסופרבול, שזה האירוע, אני חושב שבארצות הברית, קודם כל זה עם הרייטינג הגבוה ביותר, מדברים על איזה 50% רייטינג, משהו מטורף לגמרי, הגמר של הפוטבול. ושם לקחנו חסות, וזה גם כן הזיז את המחירות חזק מאוד, עד רמה אגב שמפתיע, אבל את המפעל שראיתם עד סוף שנה הזאת, אנחנו מכפילים אותו עם עוד 80 מיליון דולר השקעה, כי אם לא היינו מבצעים את ההכפלה, בסוף השנה הזאת כבר היינו עם סטוק-אוט ללא קפסיטי לעמוד בביקושים. אז הסיפור בכלל של החומוס הוא משהו מטורף, זה את האמת, צריך גם מזל, גם את היוזמה, זה כשכל הכוכבים מסתדרים ביחד, זה לא קורה כל שני וחמישי, הצלחה כזאת יפה עסקית. אבל בואו נתקדם קדימה. שטראוס מים, זוכרים את הסרט של הוויז'נרי גולד של יום ביומה של רוני? הראינו שם בקבוק מים. אז שלא יחסו עליי המתחרים שלנו שמוכרים בקבוקים, מיידן, נביעות של קוקה קולה, בניתוחים שעשינו, ואולי אנחנו טועים, ותזכרו את המפגש של היום, לעוד 10-15 שנה, בניתוחים שלנו, למעט ה-on the go, כמו פה שאתם לוקחים את הבקבוק איתכם, וגם על זה סימן שאלה,
אנחנו טוענים שלא יהיו בקבוקים, בקבוקי משקאות בעולם, בעולם המזון והמשקאות. זו הערכה שלנו, אגב, היא מנומקת, היא לא איזה נבואה או איזה עתידנות. מניתוחים שעשינו, סליחה, גם לגבי משקאות. גם לגבי משקאות, ופה אנחנו יכולים לראות טכנולוגיות, ואגב, שעושים את כל הטרנדים השיווקיים, כל אחד מהטרנדים השיווקיים נופלים באקסיומה של, של בקבוקים. זה מזהם את הסביבה, זה יקר, זה לא נוח, זה פחות אישי במקום שהיום יש טכנולוגיות שאתה יכול לעשות לעצמך איזה משקה שאתה רוצה באיזה סוג. היום יש כבר טכנולוגיות שאתה יכול במכונת המים להוסיף תוספות של קלציום, של ברזל, של ויטמינים טיילור מייד. פה בארץ השנה אנחנו מגיעים למשהו כמו 80% מצריכת המים הם מותפלים. 80%, 70-80% מותפלים. התפלה זה אומר שלוקחים את המים מהים והורגים את הכל, גם את הגודיז וגם את הבדיז. זאת אומרת, הורגים גם את המינרלים וכמובן את כל הדברים הרעים כדי שנוכל לשתות אותם. ולכן המים שאנחנו שותים היום, אם לוקחים מי ברז מותפלים, הם מים מתים. לא רעים אגב, אבל מתים. לא, לא מוסיפים לנו שום דבר. ו... סליחה? יהיה אחד, קודם כל הבתים, ואנחנו רואים בבתים טרנד היסטרי של המכונות מים לבתים. במכונות האלה כבר יוציאו מהר מאוד גם מיצים ושתייה עם תוספים. וזה במקום של הבתים, זה כבר היום בטרנד היסטרי. מי ברז, תמי 4. תמי 4. יש היום את כל הטכנולוגיות, אופה, נדבר קדימה, הכל בתוך המכונות האלה. כל המכונות האלה, עכשיו שיוצאים מהבית, אז אופה, פה מקומות עבודה סיפור אחד, מקום שהיום יש טרנדים עולמיים של סוגים של ממיות, אבל לא הממיות, כמו שאומרים, של הילדי קפות. אלא ממיות שאתה לוקח ואתה רוצה לקחת כמחליפים ואיזה איזה קולקשן כזה של whatever, תדמיינו, העולם זז לשם. אז אני אומר עוד פעם, המהפכה התחילה כבר לפני כמה שנים. אתם יכולים לראות את המים עם הקדים שלוקחים לבתים החברות בצלילה. מסתכלים על מי עדן, מי עדן לפני שנה שינו את האסטרטגיה שלהם ב-180 מעלות. הם היו נגד מכונות, מי עדן נכנסו למכונות. והיום הידן גם מוכרים מכונות ביתיות. ולכן, כשאנחנו סימנו את תחום המים באסטרטגיה שלנו, באנו ואמרנו, אנחנו מתחברים למכונות מי ברז, מי ברז מתוארים, וחולמים קדימה לעשות, לתת תוספות בתוך המכונות האלה, שילכו למקומות מוטרפים לחלוטין, מבחינת, כמו שאמרתי, טעמים ותוספי בריאות וכו' וכו', משקאות של ספורטאים, ספורטאיות, ואנחנו אומרים, תזרמו עם הדוגמאות האלה. ורצה הגורל, וזה הרבה פעמים שמתכננים תוכניות, פתאום דברים הרלוונטיים קורים, וכשאמרנו, הולכים להיכנס לתחום המים, במקרה, ובאמת במקרה, הגיעו חמישה פרופסורים ממכון ויצמן ואוניברסיטה העברית בירושלים ואמרו שיש להם, וזה בצד שמאל, מתאר מים שיכול לתאר כל מי ברז בכל העולם. בערך כמו שאתם שמים עכשיו פרצוף, זה הפרצוף שאנחנו שמנו, אוקיי, מה זה אומר? אז פה שאלה הבאה. מהשבעה ומשהו מיליארד אנשים שחיים בכדור הארץ, על פי נתוני האום, לכמה אין מים או נגישים או ראויים לשתייה בבתים? 2.5. נרווחת, חזרת הסוף שבוע, לא? יש פה... על פי האום 2.5 מיליארד, או שאין להם ברז או צינור שמגיע הביתה, או כמו בדוגמה של סין, שבסין יש ברזים שמגיעים לבתים, ואני מדבר על 50% מהאוכלוסייה שגרה בערים הגדולות, אבל המים שמגיעים בסין לברזים, אי אפשר לשתות אותם. או כמו שיש את שחר פלורנס, הוא סמנכ"ל הכספים שלנו, אז שאנחנו ברוטשואים בשוק ההון, אז הוא אומר, אפשר לשתות, השאלה מה קורה ואחרי כמה זמן מתים. זה מים לא ראויים לשתייה, עוד פעם, מדבר סין. ואל תחשבו מהפרדיגמה הישראלית, כי פה כל אחד יכול לשתות מים מהברז, הם מצוינים והם טובים. פה בארץ לא צריך שום תיאור ושום סינון, שום כלום. אפשר לשתות. ואז הבנו
עם הטכנולוגיה הזאת שהגאונים הביאו לנו מהאקדמיה, אנחנו יכולים להקים סטארט-אפ, זה הסטארט-אפ הראשון שהקמנו בחברה, והמצאנו איתם, ובהובלה של הפרופסורים, את המתאר מים הזה, עם כל הטכנולוגיה, עם כל האישורי פטנטים בארצות הברית, ואז אמרנו, אוקיי, אבל אנחנו לא אינטל, אז מה, נתחיל למכור עכשיו פילטרים, את הערי מים, זה לא המקצוע שלנו, אנחנו לא מבינים בזה. ואז חיפשנו, חיפשנו בכל העולם, ואפלה ואפלה, בקיבוץ הלמדי, בעמק העילה, אנחנו מוצאים את תמי 4, חברה ישראלית, שהיא מסתבר הכי גדולה בעולם, קטנטונת, כן? אבל שזה לא קיים בעולם. רכשנו את תמי 4, צירפנו 800 עובדים למשפחת שטראוס הגדולה, לקחנו את הטכנולוגיה ופרצנו לעולם, ופה אפרופו שיווק ויצירתיות, אז נראה לכם עוד דוגמה. תודה. עכשיו מים, מאיפה הם יצאו, מי תיאר אותם, יש ויטמינים, אין ויטמינים. תודה. אז בסין הבנו שצריכים לחנך שוק. הבנו שאם אנחנו מביאים מכונה עם טכנולוגיה, צריך, וזה לשאלה הקודמת, סכומי עתק של להסביר מה זו המכונה, ואין לנו את הכסף הזה. אין כסף, סין צריכה להקים את עצמה, סליחה, עם הלוואת בעלים, אבל נורמטיבית, אבל לא עם יכולת לבוא ולעשות עכשיו קמפיינים ברחבי סין. בסין, כמו שאנחנו יודעים, זה מדינה קטנה, ככה רבע מהעולם, חמישית מהעולם, מספרים מטורפים שם, בגודל ובכמויות. ואז הצוות של השיווק הלך למהלך סופר סופר יצירתי, המציאו באינטרנט טלנובלה. זאת אומרת, הפיקו טלנובלה באינטרנט, שההפקה היא יחסית זולה, האינטרנט הוא בחינם, טלנובלה שהצרכנים הסינים פשוט רואים אותה ונהנים לראות טלנובלה רגילה. ובתוך זה, לא יודע, הם חשופים, שם ביג טיים, אגב, הם מחרימים את החברות הגלובליות, אבל לוקלי, יש להם את הטוויטר שלהם והפייסבוק שלהם ושמות חברות סיניות שהעתיקו מחוץ לארץ. ולא הסתרנו, אגב, זה לא פרסומת סמויה בתוך הטלנובלה. זאת אומרת, יודעים שזה מטעם Haier Strauss Water, ואגב, Haier זה חברה ענקית, 25 מיליארד דולר מחזור מכירות, של white goods, של מקררים, מזגנים, של מוצרי חשמל. שנה היינו איתם במסע ומתן והקמנו שותפות בסין. אגב, היום למיטב ידיעתנו, אנחנו החברה הישראלית היחידה בסין, עם שותפות לוקלית 50-50. יש המון שותפויות, אבל עם שליטה לצד זה או אחר. 50-50 ללא casting vote, זאת אומרת שאף צד לא יכול לקבל החלטה, החלטות הן רק משותפות. אתגר ענק, אני יכול להגיד לכם ישיבות בסין, מהשפה, עם התרבות, מאוד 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 מורכב. אבל התחלנו איתם את הדרך, אגב זה ממש ההתחלה, אנחנו מפסידים הרבה מאוד כסף, הרבה מאוד כסף מפסידים, אבל מנסים לבנות את השוק. אני מאוד מאוד מקווה שבאותו להט שדיברתי על הסיפור הצלחה של סברה בארצות הברית, שעוד כמה שנים נוכל לדבר גם על הסיפור הזה באותו סיפור של הצלחה. סימן שאלה, אתגר ענק, ובואו ככה תשטפו קצת את העיניים, זו המכונה, אגב, זו מכונה אחרת, טכנולוגיה אחרת, זה לא מה שאנחנו מכירים פה מהארץ. השותפות, כפי שאמרתי, ככה נראית נקודת מחירה, אנחנו כבר במאות נקודות מחירה. אגב, הסינים ביקשו מאיתנו לשים בכל המקומות של התעודות והכל גם מגן דוד. הם יודעים על איינשטיין יותר ממה שאנחנו שמענו על איינשטיין. הם, אני אומר בחדר הסגור הזה, לא לצלם, הם מעריצים את הישראלים. זה פשוט מדהים, את הטכנולוגיה, את החדשנות, הם ממש אוהבים את ההייטק ואת המחשבה, ומבחינתם כשבאים ואומרים, שטראוס אף אחד לא יודע מה זה שטראוס בסין, עם כל הכבוד. כשהם באים ואומרים, זו חברה ישראלית שהמציאה את הטכנולוגיה, מתקדמת בעולם לטיהור מים, הם מספרים את זה בגאווה שאנחנו עומדים מהצד, אנחנו ממש מסמיקים. לשמוע את המחמאות לנו, לישראל, זה אגב, זה לא לשטראוס, זה לישראל. אז זה אפרופו נקודת מחירה, ובואו תראו ככה חלק קטן מהתקציר של הטלנובלה. רק להמחיש, כן?
来都只会给家人最好的水准，所以啊，我这次订了一个特高级的东西，它的名字就叫做制饮机。MSEG made， 也就是说它可以把不好的物质给过滤了，把好的物质给保留下来。那什么时候更换滤芯啊？爸爸答应我的，跟我一起弄的。你别着急呀、啊，这个滤芯要更换的时候。מי השחקנית הראשית בסרט? מי? זה משפחה סינית. הסבתא. חבר'ה, הסבתא. זה אפרופו שיווק, אפרופו תרבות, אפרופו להכיר. אם מגיעים לסין וחושבים בראש ישראלי, game over. לא חבל על הזמן, לא עוברים את האמיגריישן כנראה. אנחנו עשינו, היינו בסיור עם סטודנטים בחול, שאז ביקרנו גם בסברה ובמקס ברנר. ובאמת היינו גם בביקור ביאנג אנד רוביקה, אחד מחברות הפרסום המובילות, והראו לנו שם סרט של איזשהו מוצר, שאני פשוט לא זוכרת את המוצר, אבל אני זוכרת בדיוק את התובנה הזו, שבעצם שודר בצפון אמריקה ובדרום קוריאה. והם אמרו לנו, תמצאו את ההבדלים, ובעצם ראינו בדיוק אותו סרט, רק שבסרט בדרום קוריאה הייתה גם סבתא. וזה פשוט אותה תובנה, זאת אומרת, שם הסבתא היא בינתי, מה שנקרא מסתירים לך חדר, זה יש גם חדר עם הסבתא. לגמרי, זה מה שמיכל אומרת, ואני יכול להגיד לכם, כשמבינים, ועוד פעם, לא אנחנו, זה לא למידה שלנו, זה אפרופו השותף הלוקלי, הייר, הסבתא היא הבוסית, זו משפחה שהזוג יוצא לעבוד, הסבא סבתא נמצאים בבית, הסבתא היא הבוסית הגדולה, על פי חוק זה ילד אחד, למרות שעכשיו יש יותר ויותר שני ילדים למשפחה בסין, אבל הבנו שאם אנחנו לא נשכנע את הסבתא, שזה המוצר הנכון למשפחה, כי היא גם צריכה להפעיל את המוצר, גם להחליט שקונים אותו, גם להחליט שזה המוצר הנכון לתת את המים הבריאים לילדים ולנכד, נכד, נכדה, אני אומר נכד כי זה סיפור בפני עצמו, זה 70% בנים, רק 30% בנות, זה קטסטרופה הבאה של סין ואולי של העולם בכלל, אם לא יזנו את זה, אבל זה כרגע לא מענייננו. ופה כל הקמפיינים, כל השיחות, כל השיווק, זה היה לדבר לבוסית הגדולה בצורה מסודרת, וממש אתגר ענק שהמכונה תהיה כל כך נוחה, כי לבוא לסבתא ולהביא איזה גאדג'ט שיהיה עם כפתורים שעושה ימינה, שמאלה, כל מיני דברים שאנחנו אולי מאוד אוהבים אותם, או הילדים הקטנים בכלל, הם מאושרים לשחק בכפתורים, לאותה גברת זה לא היה עובר אותה. ואז אתגר, איך אתה עושה מכונה שמצד אחד היא חדשנית ומתוחכמת, מצד שני קלה מאוד להפעלה, בחם, קר, שחור לבן וזהו, כאילו אין, לא מעבר לכך. וזו המכונה, ואם ראיתם החלפת הפילטר, אין פה, לא צריך פה להיות טכנאי תואר שני, לוחצים כפתור וכמו CD יוצא, מחליפים, מכניסים. כשזה פאק תוקף, תכנתנו את זה ל-270 ליטר, אז גם מטעמי בטיחות וגם מקלות, וגם שנוכל להתפרנס ולמכור פילטרים אחרי זה, המכונה ננעלת, game over, הפילטר יוצא. וכו' וכו', אפשר עוד פעם, הרבה דברים שעשינו שם צעצוע נחמד. אז זה ככה עוד דוגמה לאסטרטגיה של עוד חברה שנכנסנו לתחום והוצאנו אותו לעולם. איפה זה שודר? זה בדיגיטל אצלהם, זאת אומרת, הורידו את זה ב... כן. קודם כל כן. ברגע, קודם כל כן, ושאלה מצוינת, כי אמרנו, אוקיי, הולכים לדיגיטל, אז מי רואה ומי לא רואה, ומסתבר ששם בסין הם יכולים לראות סרטים וסדרות בלפטופ או במחשב הביתי, ולאו דווקא בטלוויזיה הביתית, למרות שיש טלוויזיות. החבר'ה הצעירים גם מחברים את המחשבים לטלוויזיות. הם מאוד מתקדמים, ואני מדבר עוד פעם, רק שנשים את הדברים בפרופורציה, אנחנו מדברים על השני העשירונים העליונים בערים הגדולות בסין. זאת אומרת, זה לאנשים המשכילים, אנשים עם הטכנולוגיה המתקדמת, למרות שזה בתים מאוד קטנים,
רוב המכונות, אגב, יושבות בסלון, לא במטבח. באמצע הסלון הם שמים את זה, זה כאילו... יש טקס. ואני יכול להגיד לכם, בפן האישי, אני כל שלושה חודשים נמצא בסין, לפני שאני מגיע למשרדים ומצגות ופאורפוינט וכל האקסלים והדוחות הקונבנציונליים, זה קודם כל סיור בשלושה בתים, בשלושה בתים, ולאחר מכן ב-4-5 נקודות מחירה, כדי לראות עוד פעם, לדבר, לראיין, ממש חקירת שבק, וזה להגיע לבית ומאוד מערכי פנים, גם מכינים אותם מראש, ואני מגיע לבתים האלה, אני פשוט בחקירת שבק, איך משתמשים, ועם מה אוהבים, ומה לא אוהבים, ומה קשה ולא קשה, וממש אני יוצא עם דוח שאני אישית רושם מילה מילה, כדי לחזור אחרי זה לצוות ולישיבות הנהלה של סין, ולראות שאנחנו נמצאים בכיוון הנכון, כדי לתת תשובה נכונה ללקוחות. כי זה משהו חדש, עוד פעם, זה לשנות תרבות של צרכנים, אתגר מאוד מאוד קשה. אוקיי. שאלות, יש מקס ברנר, אבל עזבו, זה שקף אחרון ואין שם משהו מעניין, במיוחד, חוץ מהשוקולד, כן. שאלות, בכל תחום, כל כיוון, תרגישו חופשי, כן. כמה זמן לוקח לחקור שוק כזה, כמה כסף זה עולה? כן, אז קודם כל, אם זו קטגוריה חדשה, זה יכול לקחת, לנו זה לוקח עד 3 שנים. אם זה קטגוריה מדינה קיימת, נגיד כמו סבא בארצות הברית ורוצים לקחת את זה לאוסטרליה או למקסיקו, פחות משנה. פחות משנה, כי כבר הקטגוריה מובנת, אנחנו יודעים מה לשאול, אבל עדיין לומדים את המדינה, את השוק, את המתחרים, את הפוטנציאל, אז בסביבות שנה. אחרי זה, אגב, יכול להיות שאין משאבים, אז דוחים את התוכנית, יכול להיות שיש איזו הזדמנות לקנות מישהו, שחקן קטן, אז זה מאוד לגופו של עניין אחרי זה. ויש מקרה שחקן אותך? כן, כן, כן. היינו בזמנו, שנים רבות אחורה, נכנסנו עם הקפה לטורקיה, עשינו את כל הטעויות האפשריות, אנחנו חשבנו קפה טורקי, אליט, לא. נכשלנו, הפסדנו כסף, ויצאנו אפילו מאוחר מדי, כאילו היינו צריכים לחתוך את ההפסדים לפני, סגרנו את העסק וקיפלנו את הזנב, אז זו דוגמה למדינה שטעינו בה. כן, בבקשה. אמרת שאתה מוכן לסין, אתה הולך כל פעם לבית. כן. למה אדם בתפקיד סדר גודל שלך, תזכר כבר זמנים, יש לך פעמים ולחוש, אתה אומר, אמרת שכל פעם אתה עושה את זה. אין לך מישהו, מישהו יעשה את זה? כן. טוב, מה שמך? נתנאל. טוב, השאלה של נתנאל, אני אקח אותה ברשותך לזווית אחרת. ניהול של עסק. אמרתי בתחילת המפגש שאני הרבה שנים בחברה וזה גם יתרון וגם חיסרון. ובאמת, זה יתרון וחיסרון. מצד אחד מכירים את החברה, מצד שני אני לא מכיר חברות אחרות. לא עבדתי במקום אחר לטוב ולרע, ואגב, זה לא רק אני, זה עוד עשרות מנהלות ומנהלים שצמחו אצלנו בארגון, כי אנחנו מאמינים בצמיחה פנימית. אז מגיעים כמובן אנשים מבחוץ, אבל יש שנת חזק מאוד של אנשים שפשוט עושים קריירה בחברה, נכנסים וצומחים בחברה. ואני ברבות השנים, אני הבנתי ש... ואני הולך להעביר פה מסר כפול, ואני מתכוון למסר הכפול. מצד אחד, שרוצים ארגון מהיר, צריכים האצלת סמכויות, לתת לאנשים סמכויות, לתת להם לרוץ קדימה, גם להצליח, גם להיחשל, אם לא נותנים את החופש להיחשב, אני יודע שזה סיסמה, אבל זה לא סיסמה, זה אמיתי. אם אנשים פוחדים להיחשל, הם לא יצליחו. אם הם פוחדים להיחשל, הם לא ייקחו סיכון בשום דבר. לא אישי ולא על החברה. ולכן צריכים לאפשר את החופש הזה. מצד שני, כמו המשפט המאוד יפה בחיל האוויר, שגר ושכח ודה ביצוע. אם אתה משחרר ואוקיי, סומך על כולם ובהצלחה, זה יכול להגיע למקומות מאוד בעייתיים. ולכן זה האיזון שמצד אחד איך משחררים, איך נותנים עצמאות, אבל גם נותנים בקרה. מכיוון אחר, וזה המקום שבו אני צמחתי בחברה, חברה כמו שלנו לא יכולה בעיניי, וזו עוד פעם תפיסה אישית, להתנהל ממגדל השן. לא יכולה שיושבים למעלה ואוקיי, ויש היררכיה ויש מאות מנהלים, ופה ראיתם רק 5 חברות, תאמינו לי, יש חטיבות, מחלקות, יש מבנה ארגוני מוטרף כלפי מטה. אני אף פעם לא חותך את ההיררכיה, אף פעם לא חותך. אני לא אבוא למנהלים ויעקוף, בחיים לא. מצד שני, המסר לארגון, הארגון חייב להיות שקוף.
זאת אומרת, אנשים רוצים להעביר מסרים, רעיונות, חדשנות, טענות, מענות, זה חייב להגיע. וכשמדברים על צרכנים, וזה כל מדינה אגב, שאני מגיע, זה הסיני ייחודי כי זה בבתים, אבל שאר המדינות, אני מגיע לברזיל, קודם כל חצי יום סיור שוק, לראות את המתחרים, את האריזות, את המחירים, את המבצעים, את הטרנדים, את הכיוונים. אתה לא יכול לשבת בחדר ישיבות עם כל הכבוד לכל סוללת המנהלים, ולעשות דיון שמדבר על עוד פעם על מוצר שהצרכן צריך לבחור אותו, שאתה לא מכיר את השטח. עכשיו עוד פעם, ברזולוציה הרלוונטית, שאני אגיד שאני מומחה לברזיל, ממש ממש לא. מומחה לארצות הברית, הייתי שם ועבדתי שם, ממש לא מומחה לארצות הברית. וזה צריך לסמוך על הלוקלים, כי להכיר מדינה ותרבות זה שנים. זה לא, אתה בא, עושה סיבוב ואתה פתאום נהיית אמריקאי או ברזילאי או סיני. ולכן זה להגיע למטה, זה לפגוש גם עובדים, זה להגיע למפעלים. קיצר, לדבר עם השטח כל הזמן. בעיניי חובה. כן, עוד שאלות. יש איזשהו שינוי בהרגלי צריכה של הישראלים מאז כל העניין של המודעות והמחאה החברתית שהייתה? איך אתם מתמודדים עם זה? גם ברמה השיווקית, גם ברמה האסטרטגית. אוקיי. אז קודם כל, שאלה מצוינת שלנו הפכה את החברה. כשפרצה המחאה החברתית, אז יום אחד היינו בהלם, ביום השני נעלבנו. אמיתי, אני לא ציני. נעלבנו, וביום השלישי אמרנו, אוקיי, מה עושים? למה היינו בהלם? כי... למרות כל הניהול סיכונים ותחזיות, לא ראינו מקום שפתאום הצרכנים באים ואומרים, נשבר לנו מהמחירים, לא גומרים את החודש, עד כאן. ולא חזינו את זה. אני אומר את זה בפתיחות, לא חזינו את זה. לאחר מכן נעלבנו. למה נעלבנו? כי אנחנו חושבים, ועדיין חושבים שאנחנו חברה מצוינת מול הצרכנים, הרווחיות שלנו, מי שיודע מה הרווח ועוד פעם, לא חול, ישראל, כדי שנדבר על מחאה, ישראל, מה הרווח התפעולי של שטראוס ישראל? כמה? רווח תפעולי של שטראוס ישראל. אגב, פה כולכם הייתם צריכים לדעת, פלוס מינוס, חונון, אין מצב שנפגשים ולא עוברים על הדוחות רווח והפסד של חברה. קחו את זה כהערה אישית. הרווח התפעולי שלנו, ואני מעגל מספרים, כ10%. הרווח הנקי כ-6-7 אחוזים. חברה שמרוויחה 10% רווח תפעולי ונקי חד ספרתי, נקי חד ספרתי, כשהבנצ'מרק העולמי של חברות מזון הוא כמעט פי 2, באחוזים, אופה, תכפילו את זה לגודל החברה, אבל ברווחיות, באחוזים, כמעט פי 2. אתה צודק, שנייה, אני מסביר. אתה צודק ואני מסביר, אתה צודק ואני מסביר. אז איך יכול להיות, ואני משתף אתכם מאופם, מה אנחנו הרגשנו בתוך החברה, שהשותפים שלנו, וראיתם כמה שותפים, כל הזמן אומרים לנו, אתם לא מרוויחים מספיק, כי הם עצמם והם שותפים איתנו, בחוץ לארץ מרוויחים יותר מפי 2, עוד פעם לא בכסף, ברווחיות, בכסף זה בעשרות מונים יותר. אנחנו מנסים להיות הכי יעילים בעולם, עם אוטומציה והמכונות הכי מתקדמות וטכנולוגיה הכי מתקדמת, ובסוף הצרכן משלם, אתה צודק נתנאל, משלם יותר ממה שהוא משלם בחוץ לארץ, ובא ואומר לנו, ואגב בצדק, אומר חבר'ה, אותנו לא מעניין ההסברים, אפשר לעשות את ההסבר הזה ל7 מיליון צרכנים שזה יקר להם, שאנחנו מרוויחים מידתי, ובעיניי, חד ספרתי נקי זה מידתי, אנחנו מרוויחים לא 20 ולא 30%, שזה בעיניי לא מידתי. אופה, בתחום שלנו, יש תחומים אחרים שזה כן מידתי להרוויח 20-30%, תלוי מה התחום מסוכל במזון. מרוויחים חד ספרתי, נותנים כמיטב יכולתנו לצרכנים, ובסוף אנחנו נתפסים כגזלנים שעושקים את הצרכנים. סיטואציה מאוד קשה, אגב, אתגר ענק לחברה כמו שלנו. עכשיו, שמפרקים את הדוח רווח והפסד, כמו סיפור הדירות, שזה מפלצת אחרת שיש לנו פה במדינת ישראל, מעל 50% ממה שאתם משלמים על גביע מילקי, קוטג', חלב, שוקולד, תבחרו איזה קטגוריה שאתם רוצים, זה מיסים. ממוצע OECD במע"מ, 7%.
תורידו את המע"מ במזון מ-18% לא ל-0, רק ל-7%, שזה הממוצע העולמי של המדינות המפותחות. קיבלתם עוד 10-11%, זול יותר. ועוד, עוד פעם, אנרגיה, מיסים, ארנונה וכו', יש פה רשימה ארוכה. בשורה התחתונה, המדינה שלנו יקרה, לא כי חברות, ועוד פעם, אני מדבר על הציבוריות, פרטיות מהמרוויחות, אין לי מושג. אבל יש 3 חברות, נקרא לזה 2.5 ציבוריות, אוסם ואנחנו ציבורים, ותנובה לא ציבורים, אבל בגלל מבנה ההחזקה, הם צריכים לחשוף את הדוחות שלהם. ממפתח שמיר, אייפקס, השותפים. אז לכן יש גם דוחות של תנובה, גם של אוסם, גם שלנו, אלה המספרים שאמרתי לכם. ואומר החברות, ואני בטח פה לא מגן על המתחרים שלי, התפקיד שלנו זה להתחרות בהם, אבל הנתונים שלנו חשופים. ואני מדגיש, זה דוחות של שטראוס ישראל, כי כבר אמרו לנו, בטח, אתם מרוויחים פה כמו חזירים ומוציאים כסף, כמו שמאיה שאלה או אמרה, מוציאים את הרווחים לחוץ לארץ כדי לבנות העסקים בחול. לא, זה דוחות רק של ישראל. אין מעבר, אין סבסוד צולב, ו-KPMG שחותמים על הדוחות, גם הם נעלבו שאמרו להם, המספרים, לא מאמינים למספרים. אנחנו ציבורים, אנחנו לא פרטיים. זה דוחות שיכולים, חתומים אנשים, ומי שיתבלבל בחתימה הולך לכלא. ולכן בשורה התחתונה היה לה לשאלה או למציאות החדשה, הבנו אחד שזה לא משבר. למה זה לא משבר? משבר, אנחנו אלופים במשברים, יש התחלה, אמצע וסוף, זה משבר, ויש הרבה משברים בכל מיני סדרי גודל. פה זה לא משבר, זו מציאות חדשה. וזו מציאות שצריכים לראות עם הצרכנים שהם נבונים והם יודעים והם משווים מחירים ומשווים את הקונספטים, מבצעים, הכל. הצרכן היום מאוד נבון, אגב תמיד הוא היה נבון, אבל היום הוא סופר נבון, כי מה לעשות, אם הוא לא יהיה סופר נבון הוא גם לא יגמור את החודש. ועם הרגולטורים יש לנו המון שיחות, ושיחות קשות מאוד, כי קל מאוד, קל מאוד, ואנחנו אומרים את זה לשרים במפגשים אישיים או קולקטיביים, קל מאוד להגיד יש יוקר מחיה, מפנים את האש כלפי היצרנים שישברו את הראש, ובכנסת רק מעמיסים עלינו כל הזמן עלויות ועלויות. רק לפני חודש הארנונה עלתה בעוד 7%. מי משלם את הארנונה של ה-7%, אתם יודעים? אתם. אם לא תשלמו, אנחנו נפשוט את הרגל. זה המאזן, אין לי דרך אחרת להגיד את זה. אז אנחנו רוצים להרוויח מידתי, לא להיות חזירים, רוצים שהצרכן יקבל את המוצרים הכי טובים, והאמירה האחרונה בנושא, כי כל הזמן אמרו לנו, כן, אתם עכשיו לא יכולים יותר לעלות מחירים, לא נותנים לכם. עכשיו זה משפט, סליחה, הוא לא כל כך אינטליגנטי להגיד משפט כזה. חברה שמעלה מחיר, מקטינה את המחירות. שיעור ראשון בכלכלה, היצע וביקוש. חברה שחושבת לעלות מחירים ושהצרכן יספוג, טעות, כי הצרכן יקנה פחות. המטרה שלנו זה להוריד מחירים. שנוריד מחירים, נמכור יותר, ואני מבטיח לכם גם להרוויח יותר, כי יש יתרון לגודל. וכו' וכו'. וזה כבר, איך אומרים, בשיחות על כלכלה. אז זה ככה בשתי מילים, עוד פעם, אפשר לדבר על זה שעות. השאלה אם אתם מדברים בשטח, כי הרי כמו שאומרים, נדלן, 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 בסופו של דבר בתוצאות בשטח רואים יש עלייה בקניית הדירות. השאלה אם רואים איזושהי ירידה במחירות או... תראו, כשמסתכלים לאורך זמן מתחילת המחאה או המציאות החדשה, כמו שאני מעדיף לקרוא לזה, אנחנו רואים רכישה יותר מושכלת, יותר השוואות, לא לבוא ולאסוף המדפים, אלא שיקול דעת בקנייה. מצד שני, מעבר לכך, אנחנו לא רואים איזה שינוי הרגלי צריכה משמעותיים. אנשים גם יהיו מוכנים לשלם הרבה יותר כסף על מוצרים טובים יותר, והרבה יותר כסף אם זה מתחת לבית ונוח ולא להיכנס לאוטו ולנסוע לחצי חינם, או רמי לוי או מישהו שהוא נמצא יותר באזורי תעשייה. ולכן אנחנו לא רואים דרמה צרכנית, אבל רואים מודעות גדולה מאוד. ומצד שני, אני חושב שאנחנו כחברה, אנחנו כבר 3 שנים לא העלינו מחירים. עכשיו אומרים לנו, אבל המוצרים שלכם, המחירים שלהם עלו. לפעמים כן, אבל לא אנחנו העלינו מחירים. אגב, גם שתדעו פה, שעל פי חוק אסור לנו לקבוע את המחיר מחירה לצרכן. וכשאנחנו מקבלים טלפון, אומרים, אתמול הייתי בשבת בים וקניתי קרטיף שלכם, 10 שקלים. עכשיו, אגב, זה אמיתי. חוץ מזה שהקרטיב כבר לא שלנו, כי הגלידות כבר לא שייכות לשטראוס, מכרנו אותה, המשפחה מכרה אותה ליוניליבר, אפרופו החבר'ה מחול. ולדעת נתקשרו לכם. 10 שקלים, כן, כי הם קונים קרטיב קרח של שטראוס, ואומרים, שטראוס גנבים, 10 שקלים. אתם יודעים כמה הבחורצ'יק קונה את הקרטיב מאיתנו? כמה?
30 אגורות. 30 אגורות. תמכור בשקל, שקל וחצי, 2, 3 שקלים, 10 שקלים. על פי חוק, אסור לנו לבוא ולהגיד, לא לסופר ולא למכולת, תוריד אותה עליה. אגב, זה עבירה פלילית, זאת אומרת, זה לא המלצה. לנו, לנו, לא לסופר, לנו. לנו, כי זה חוק ההגבלים, וזה כבר לוקח למקום של תיאום מחירים וכו'. אסור לנו בשום אופן, פלילי, אגב. ועל זה יש, היו ויש חקירות בנושא הזה. אז אנחנו באיזשהו פטנט של מחיר מומלץ לצרכן. אם אתם שואלים אותי, גם זה עכשיו בדיונים אצל ממונה, גם את זה לא ירשו לנו, מחיר מומלץ, כי זה כן מותר. אסור לנו. הממונה על הגבלים אוסר עלינו... לא חוקי. לא חוקי. פעם היה מותר, אגב היום, גם אם אנחנו באים, בואו נלך לכיוון החיובי. אנחנו רוצים שטראוס לתת מבצע 1 פלוס 1. אנחנו עושים המון מבצעים כאלה. אז אנחנו כמובן מזכים את השופרסל והם עושים את המבצע. אז אנחנו, כדי שהשופרסל את ה-1 פלוס 1 לא ייקח לכיסו, אלא יעביר את זה לצרכן ויגביר את המחירות, אנחנו היינו שמים מדבקות, 1 פלוס 1 ושרינקים וכל הפטנטים. לא חוקי יותר, רק זה מהשנים האחרונות. לא חוקי. לנו, לסופר מותר. במילים פשוטות, רק הסופר... או הגזלן, או קיצר, הכימונאי שמוכר, רק הוא יכול לשים מחיר, להגיד את המחיר, ולתקשר ולשווק את המחיר. לנו, על פי חוק, ושאני אומר לנו, זה לכל היצרנים, לא רק למי שמונופול, כי בהתחלה אמרו מי שמונופול לא יכול, אף אחד לא יכול היום לבוא למכולת משה, או לשופרסל מגה, ולהגיד להם, הקוס מים הזאת, אתה תמכור ב-40 אגורות, ואגב, תרוויח גם 100%. אסור, לא חוקי. וזה מאוד מורכב עכשיו, להסביר את המסר הזה לצרכנים, לעם ישראל, אתגר שתאמינו לי, ניסינו מפגשים עם עיתונאים, עם KOLs, Key Opinion Leaders, עיתונאים, אנשי שיווק, פרופסורים באקדמיה, שרים, פקידי אוצר, אנחנו עוברים אותם שאנחנו מסבירים את זה, כי אנחנו מביאים את כל ההסברים שהם לא תיאורטיים, ובסוף זה מספרים, אני לא מדבר פה על פילוסופיה. קשה מאוד להסביר את זה, כי בסוף הצרכן, ושנסגור פה את המעגל בקטע הזה, הוא מגיע למדף, ואם זה יקר לו, הוא מקלל, הוא אומר, שודדים אותי, והוא צודק. הוא צודק, מה זה הוא? זה אנחנו, זה לא מישהו אחר. זה אנחנו, רוצים value for money. רוצים לשלם בכיף, אבל להרגיש שמקבלים את זה. כן, בבקשה. מה שמך? זאב. קודם כל תודה על השאלה. שאלה שלא תמיד נעים לשאול אותה, ואני יכול להגיד לכם, אני אחרי 5 שנים שהמשכורת שלי מתנוססת כל שנה במצעד הפזמונים, לפני 5 שנים לא הייתי מסוגל לדבר על זה, אני מודה. אבל היום אני הבנתי שחלק מהשקיפות ולהיות חברה ציבורית צריכים להסביר. אז קודם כל, ופה... אני הולך להרבב את התשובה מכמה כיוונים, כי אני מודה שתלוי באיזה יום שואלים אותי, ואני אהיה מאוד ישיר, אז אל תקשיבו לי, אני לא מתחמק מהשאלה. אם אני תופס תזה מסוימת שאומר היצע וביקוש, אנחנו חברה ציבורית לא ממשלתית, וזה גם כן אנשים מתבלבלים, 70% מההחזקה זה משפחת שטראוס, ואם אני רוצה להיות קיצוני, הם רוצים לשלם למנהלים X, חוקי, שקוף, היצע וביקוש, מעולם לא שמעתי שעל זמר, כדורגלן, עורך דין, רואה חשבון, שלא בחברה ציבורית, ועוד מעט אני אחזור על זה, כי עוד מעט אני אציג גם את התזה ההפוכה. אף אחד לא נכנס לו לכיס. אף אחד לא אישים את בעלי המניות, שהם כאלה נדבנים, אגב, משפחת שטראוס, שאני מאוד אוהב ומוקיר אותם, אני לא ראיתי אותם הולכים בסנטה קלאוס, זורקים כסף. אם הם משלמים למנהלים הבכירים, לבריאות, משלמים למנהלים הבכירים, הם משלמים ממקום של היצע וביקוש. אז זה אחד, אז יכול להיות שאנחנו עם תשובה מאוד קרה. חבר'ה, בכל תחום יש היצע וביקוש. אנחנו חברה ציבורית, אז נכון שהדוחות שלנו הם שקופים לציבור, אבל שבאים ואומרים זה על חשבון הציבור, ממש ממש לא. ואני אסביר את זה, אני אסביר. דבר נוסף, מדברים על ארץ וחול. 5 אנשים בחברה אצלנו שמדווחים אליי, מרוויחים יותר ממני. למה? כי הם גרים ועובדים בחוץ לארץ.
המשכורות בחוץ לארץ לתפקידים זהים. עוד פעם, אני משווה תפוחים לתפוחים, לא גדלים אחרים או קטגוריות אחרות. תפוחים לתפוחים, פי 2, פי 3. בחוץ לארץ, אצלנו בענף, אני אומר אצלנו בקבוצה, מדווחים אלינו, אליי, שמרוויחים הרבה יותר, כי המדיניות תגמול שלנו היא לפי הבנצ'מרק הלוקלי. כשאני הייתי מנכ״ל סבא, הרווחתי יותר מאשר באתי לפה והפכתי להיות מנכ״ל ישראל בעסק שהוא פי 30 בגודל ובאחריות. הרווחתי בארצות הברית יותר באותה חברה, שטראוס. עוד הסבר. יש נושא שנקרא אופציות. כשמנהלים עם האופציות בכסף, ואם הם יצרו ערך לבעלי המניות, מממשים את האופציות, אתם יודעים מי משלם את הכסף? בסוף אותו מנהל מקבל כסף ממכירת האופציות. מי משלם את האופציות? מי? מישהו צריך לשלם? בעלי המניות, לא החברה. זאת אומרת, אותה אמירה שאומרת, רגע, אם לא תיתנו אופציות, תורידו את מחיר הקוטג'. חוסר הבנה, סליחה. האופציות משלמים בעלי המניות. הם מדוללים מהעון שלהם. עכשיו, אופן, תבואו למשפחת שטראוס, שאם האופציות שוות ונכנסות לכסף ומקבלים את המימוש שלהם, שזה יורד כן מהכיס שלהם, לא מהדוח רווח והפסד של החברה. החברה לא משלמת על האופציות. בתזרים מזומנים לא מגיע כסף מהחברה לבעלי האופציות כשמממשים אותם. ואני יכול להגיד לכם שבמקרה האישי שלי, 70% מהשכר שלי זה אופציות. זאת אומרת, רק אם הובלנו, ואני לא, אף אחד לא רוצה להגיד בלשון יחיד, כי זה צוות שעובד ביחד, רק אם הובלנו והעלינו את הערך של הקבוצה והאופציות הפכו לשוות למשהו, אז בעלי המניות, לא החברה, מדוללים והמנהלים מקבלים את הכסף. אגב, דבר נוסף, שזה בלק אנד שולץ, זה שני פרופסורים, קיבלו על זה הרבה פרסים, אחד כבר הלך לעולמו. כל מה שאתם רואים בעיתון זה על פי תחשיב של בלק אנד שולץ. אין שום קשר למציאות. ושאמר איזשהו קשר למציאות, יכול להיות שהאופציות שוות יותר ממה שאתם רואים שכתוב בעיתון, ויכול להיות שהן שוות אפס. אבל לא מדווחים כמה שולם לנושא המשרה, אלא מדווחים כמה שווי האופציות על פי נוסחת בלק אנד שולץ שווה. אני כבר שלחתי מכתב כמה פעמים לרשות לניירות ערך, שאמרתי שפה הם פשוט מתאים את הציבור. וצריכים לדווח לטעמי את הכסף שפיזית עבר למנהלים. ואני אומר אופן, לפעמים הוא יותר גבוה מבלק אנד שולץ. תדווחו כמה מנהל עבר כסף לבנק. כמה הוא קיבל משכורת בסופו של דבר. מהכיוון השני, כי הבטחתי לכם שגם את הכיוון השני אני הולך להציג, ולא כי נולדתי בקיבוץ. אני חושב שהדיספרופורציה היא כבר מוגזמת. בהפוך למה שאמרתי קודם, אז נכון שבעלי המניות משלמים. ונכון שלהיות בחברה ציבורית הכל שקוף, ובגלל שזה שקוף, בסופו של דבר צריך מידתיות. עכשיו, מהי המידתיות? אני באמת שאני לא יודע. מה זה ישליך על מנהלות ומנהלים שלא ירצו לעבוד בחברות ציבוריות? כי אני יכול להגיד לכם, יש לי הרבה מאוד חברים טובים, בכל מיני תחומי עיסוק, שמרוויחים הרבה יותר ממני. אגב, לי זה לא המדד לקום בבוקר, רק שגם נשים את הדברים בפרופורציה, אבל מרוויחים יותר, אבל אף אחד לא נכנס להם לתוך הכיס. ואני חוזר ואומר, אנחנו לא חברה ממשלתית, אנחנו לא עובדי מדינה. אנחנו חברה ציבורית. אגב, חברה ציבורית, ובטח תל אביב 25, זה החברות הכי גדולות במשק. אז גם בעלי המניות רוצים, אופם, באמונה שלהם, והם ידברו בשם עצמם, אני לא אדבר במקומם, אני לא בעל מניות. מן הסתם, רוצים לשלם, אני מאמין, את המינימום הנדרש, אבל להביא את האנשים הרלוונטיים כדי ליצור את התוצאות הכי טובות. ככה המנהלים עסק, או ככה זה בעל מניות רציונלי. אבל אין ספק שכל נושא שכר הבכירים, ובכלל כל מצד הפזמונים בעיתונים, עם מספרים שחלקם נכונים וחלקם לחלוטין לא נכונים, זה אישו גדול מאוד, פרובלמטי, אין ספק. ניסיתי לתת ההסבר כמה, ככל הניתן, בשיא הפתיחות גם. כן, שאלה אחרונה, חביבה, שאני אספיק גם לעבוד היום. אז אני ישבת. עבור בעלי המניות והצרכנים, כן, מיכל. אם לא היית מנכ"ל שטראוס, נשיא שטראוס גרופ, מה היית רוצה להיות? לא, יש שתי שאלות, אחד אחורה ואחד קדימה. אם זה אחורה, הייתי רוצה להיות כדורגלן.
אין בן לארגנטינאים שלא רוצה להיות כדורגלן, אז זורקים אותו מהמשפחה, זה כמו שאני אגיד שאני אהיה צמחוני, זה בערך אותה עבירה. אז אם לא הייתי בשטראוס, תפקיד ניהול זה או אחר. זאת אומרת, מגיל אפס היה ברור לי, בלי קשר לשטראוס כמובן, שאני אוהב להיות במקומות בלהשפיע, באנדרנלין, באתגר, שיש כל הזמן את האקשן הבלתי נגמר. אז זה גם היה בצופים וגם היה בצבא וגם לאחר מכן, אז לי היה ברור מגיל אפס שאני רוצה להיות במקום, ועוד פעם, לא מהיררכיה וטייטלים. זאת אומרת, אל תיקחו את זה לכל הכבוד, טייטלים זה נחמד, אבל בסוף זו עבודה מאוד מאוד קשה. צריך להיות בעולם הניהול קודם כל מזוכיסט לא קטן, אופטימיסט בלתי נלאה ופרנואיד גם במקביל. זה השילוב הזה וזה עובד ביחד, תאמינו לי, כי זה תפקידים סופר סופר מורכבים. אני 80% מהזמן נמצא בחוץ לארץ, לא רואה את החברים והשכנים הטובים שלי, אני פוגש אותו פה, לא פוגש אותו בשכונה. אז זה קשה מאוד, זה לחץ אינטנסיבי, זה 24/7, וגם כשלא עובדים, הראש כל הזמן בדאגה ובערנות, אבל לא פעם, צריך לאהוב את זה, אז מי שאוהב זה יופי, מי שלא, ממש שלא יסבול, בשביל טייטל זה או אחר, בכלל ראיתי הרבה אנשים שהולכים לטייטלים וכל מיני משרות ופשוט סובלים כל יום, אז כל אחד שיהנה במה שהוא עושה, ומי שנגזר עליו או שבא לו, שטוב לו במסלול של ניהול, של מנהיגות בכל תחום שהוא, אז זה יופי. ולגבי העתיד, אז אבי צודק, אני מאחל לעצמי ולא בעוד הרבה הרבה שנים להיות בצד הזה, אבל הוא יותר נכון, בצד הזה פה, להיות במקום של חינוך, אגב, לא אקדמיה, לא אישי, לא באקדמיה, אבל באזורים של חינוך, אני חושב שזה אתגר ענק, ולעשות מהפכות במקומות כאלה, אני חושב שזה אתגר, וזה מצווה, מצווה של כולנו, אז הנה, זה מתועד בווידאו, בואו נראה מה יקרה עוד כמה שנים, אבל כרגע, ואולי זה ישתנה, אני לא רואה את עצמי בעוד תפקיד כזה, אחר, אלא לעשות משהו אחר, משהו שונה, אבל נראה, וזה כבר מתחיל לבעבע מבפנים, כי אני כבר 5 שנים בתפקיד, ואני גם חושב שתפקידים כאלה לא נכון מהרבה סיבות לעשות אותם המון שנים. צריך למצוא את הטיימינג הנכון, אז נראה, ימים יגידו. קיצר, שיהיה לכם המון המון בהצלחה, חג שמח.